בסוגיה בדף ג', הגמרא בסוף עמוד א' מתחילה מעלה, מה נאיתנה דבאי כתיבה לשמה, ובאי חתימה לשמה. הנה, תקנה של חכמים, הביא גט מדינת הים, צריך שם בפני נכתב, בפני נכתב. נשמע ממנה שגם הכתיבה חשובה וגם החסימה חשובה. ולכן כדי שהגט יהיה כשר, השליח שמביא את הגט למדינת הים צריך להעיד על שני הדברים, גם על הכתיבה וגם על החתימה. והגמרא מנסה לברר מי הוא אותו תנא שסובר שצריך גם כתיבה וגם חתימה לשמה. אז אומרת הגמרא, אי רבי מאיר, חתימה באי, כתיבה לא באי. לפי רבי מאיר צריך כתיבה לשמה, לפי רבי מאיר צריך חתימה לשמה, אבל לא צריך כתיבה לשמה. בסוף העמוד תובעה ממה של רב נחמן, שאומר היה רב מאיר אפילו מצאו באשפה וחתמו ונתנו לקשר. כמו לפי רבי מאיר, הדבר היחיד שמתקף את הגט, שהופך אותו להיות גט תקף, גט כשר, זה החתימה של הילדים על הגט. אבל הכתיבה לא מעניינת אותנו, והגמרא מוכיחה את ההלכה הזאת בדעת רבי מאיר ממשנה בדף כ"א עמוד ב', דתנן אין כותבים במחובר לקרקע, תבוא אל המחובר לקרקע, תלושו חתמו ונתנו לה כשר. יש פה הלכה במשנה שלכתחילה לא כותבים במחובר לקרקע, אבל בדיעבד אם כתב במחובר לקרקע ואחרי זה תלש וחתם ונתן את הגט לאישה, כשר. אז אנחנו רואים שהמשנה סוברת שההלכה של כתיבה, הדין של הכתיבה, הוא לא חלק מהכשרות של הגט. בגלל שיש לי עקרונית בעיה בכתיבה במחובר, ולכן לכתחילה לא לכתוב מחובר, ולמרות זאת, אם כתב במחובר, עדיין זה יהיה כשר. אם תלש, אחרי שכתב, תלש וחתם, אז הגט כשר. למה? כי העיקר הוא החתימה, וזו דעת רבי מאיר. הגמרא מניחה שזו דעת רבי מאיר. עכשיו, הסוגיה בדף כ"א עמוד ב' מסבירה את המשנה הזאת גם לדעת רבי אלעזר. אבל באמת הקריאה הפשוטה במשנה באה ומחלקת ומבחינה בין כתיבה לבין חתימה. כתבו על המחובר לקרקע, תלשו וחתמו ונתנה לה, כאשר הכתיבה, אפילו שהיא מחובר, זה לא קריטי, העיקר שהחתימה תהיה בתלוש. בגלל שעיקר הכשרות של הגט תלויה בחתימה, וזו שיטת רבי מאיר, הגמרא תסביר את זה גם דעת רבי אלעזר, כאשר חתמו לא יתפרש כחתימת העדים, אלא חתמו יתפרש כחלק השני של הגט, השלמת כתיבת הגט, שזה החלק של התורף. דרך הסוגיה הזאת, אז אנחנו רוצים לעסוק בפסול הזה של גט מחובר. מה בדיוק הפסול בגט מחובר? אבל כדי להגיע לגט מחובר, אנחנו צריכים להתחיל קודם מהמשנה שלפני זה. המשנה בדף י"ט עמוד א', על הכל כותבים, כן, אני בחלק השני של המשנה, על הכל כותבים, על העלה של זית ועל הקרן של פרה ונותן לה את הפרה, על יד של עבד ונותן לה את העבד. רבי יוסי גלילי אומר, אין כותבים לא על דבר שיש ברוח חיים ולא על האוכלים. יש לנו פה מחלוקת, האם אפשר לכתוב גט על העלה של זית, שזה סוג של אוכל, האם אפשר לכתוב על בעלי חיים, לפי חכמים אפשר לכתוב, ולפי רבי יוסי הגלילי אי אפשר לכתוב, והגמרא תסביר את המחלוקת. הסוגיה בדף כ"א, עמוד א' למטה, על העלה של זית, אומרת הגמרא בישלמה יד דעבד, לא אפשר למקייצה, אלא קרן של פרה לקייצה ולתבלה, אמר קרא וחטא ונתן לה. מי שלא מחוסר אלא כתיבה ונתינה, יצא זה שמחוסר כתיבה, קציצה ונתינה. אז יש לנו פה קודם כל את המחלוקת הגדולה של רבי סגלי וחכמים, האם אפשר לכתוב גט על דבר שיש בו רוח חיים, זה נושא אחד. אחרי שלמדנו שלפי חכמים אפשר לכתוב על דבר שיש בו רוח חיים, אז הגמרא מעוררת שאלה, למה צריך שלפי חכמים כאשר הוא כותב את הגט על קרן של פרה, למה צריך שהוא ייתן את הפרה בעצמו? אז זה מה שהמשנה אומרת, המשנה אומרת על קרן של פרה ונותן לה את הפרה, כן, על ידו של עבד נותן לה את העבד. אז אומרת הגמרא, לגבי עבד אני מבין ש...
אי אפשר לקצוץ את היד של האבל. כן, ההסברים פה של רשי, כן, מדהימים, כן, לזה שיש לקצוץ ידו של האבל. לא צריך להסביר את זה כל כך, אבל רשי מסביר, כן, שיש איסור חבלה, אבל קרן של פרה, מה הבעיה? כאילו, למה צריך לתת את הפרה? לא חרם, כאילו, את כל הפרה לתת לה עכשיו בשביל הגט הזה? שאורי את הקרן ויתן את הקרן ואת הפרה ישיר אצלו. למה משנה מדגישה את הדבר הזה? ופה הסוגיה מחדשת בדעת רבנן, שיש פסול אחר, אין להם פסול של בעל חיים, הם סוברים שאפשר לכתוב גט על בעל חיים, אבל יש בעיה צדדית. מה הבעיה הצדדית? בגלל שהוא רצה לתת לה, בגלל שהוא רצה מראש, כן, הגט זה הקרן של הפרה, זה לא כל הפרה. אז ממילא, אם הוא נותן לה את כל הפרה, אז הוא נותן לה בעצם את כל הגט. אבל אם הוא מתכוון לתת לה רק את הקרן של הפרה, והוא כותב את הגט על הקרן, ואחרי זה תולש את הקרן, אז בעצם מתברר שבזמן שהוא כתב את הגט על הקרן, הגט עדיין לא היה קשר, הוא לא היה תלוש, לא היה קיים. בגלל ש... כן, בזמן הכתיבה, עדיין זה היה חלק מההפרה. אז אם הוא נותן את כל הפרה, אז זה בסדר, בגלל שהגט נכתב על הפרה. הרי אני שואב את אוכלים? זה לפי רבנן, שסוברים שאפשר לכתוב על אוכלים. אנחנו אומרים, גם כשאפשר לכתוב על אוכלים, עדיין צריך שהאוכל שעליו הוא כותב, אותו הוא ייתן לאישה. לא אוכלים, לא אוכלים. מה? הוא אוכלים. בסדר, לא משנה, שני הדברים חולקים. אבל אם הוא בא וכתב את הגט על הקרן, ואחרי זה הוא יקצוץ אותה, אז פה יש בעיה שהדבר הזה מחוסן קציצה. מה הבעיה מחוסן קציצה? זה נשמע בעיה שהגט חייב להיות דבר שיכול להינתן עכשיו. וכתב לספר קריטות ונתן בידה תנאי הכרחי בקשרות הגט, שזה דבר שיכול להינתן כפי שהוא. אבל אם הוא לא יכול להינתן כפי שהוא עכשיו, אז יש פה חיסרון במעמד שלו כגט, כי זה לא גט שיכול להינתן כמו שהוא נמצא עכשיו. וזה פסול שקיים גם לדעת רבנן. אחרי זה, הגמרא מסבירה את המחלוקת של רבי סגלי ורבנן לגבי דבר שיש בו החיים ואוכלים. מה המחלוקת שלהם? מה הייתה מה זה רבי יוסי הגלילי? דתניא ספר, אין לי אלא ספר מניין לרבות כל דבר, תמוד לומר וכתב לה מכל מקום. אם כן, מה תמוד לומר? ספר, מה ספר? דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל, אף כל דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל. ורבנן הכתיב בספר כדי כאמר, אשתד הכתיב ספר לספירת דברים ודעתה. טוב וכולי. הגמרא מסבירה את המחלוקת של רבי סגלי ורבנן לגבי האפשרות לכתוב גט על דבר שיש בו רוח חיים ועל אוכלים, כמחלוקת מאוד מאוד מהותית. שלדעת רבי יוסי הגלילי וכתב לה ספר קריטות, הגט חייב להיות ספר. ספר זה חייב להיות משהו שהוא חפץ, שהוא עומד לעצמו, שהוא עצם. אבל כאשר הוא מחובר, כן, כאשר הוא חלק מבעל חיים, אז הוא תפל לחיים. אם הוא אוכל, אז הוא אוכל, הוא לא חפץ, הוא חייב להיות מוגדר כחפץ, ספר. אבל כאשר הוא אוכל, או שהוא, כן, קשור לבעל חיים, אז מלא, הוא לא מוגדר כחפץ, הוא לא מוגדר כספר. רבנן חולקים על הדרישה הזאת, ואומרים, אין לי בעיה. ספר זה לא דווקא ספר, אלא מה זה ספר? ספירת דברים בעלמא. כלומר, העיקר מבחינת רבנן, שהנוסח של הגט יהיה כתוב. לא אכפת לי על מה. אין לי דרישות מהחפץ של הגט. העיקר שהמילים האלה, שאומר המגרש לאשתו, כן, אני פלוני וכולי, גירשתי את אשתי וכולי, כל הפרטים של הגט, זה דבר שחייב להיכתב, ואחרי שהוא כתוב, לא אכפת לי על מה הוא כתוב בעצם, הגט הזה הוא גט כשר, זה נכון שצריך גם לתת לאישה את הגט בסוף, אבל בעצם מבחינת ההגדרה של הגט, העיקר זה שהדבר הזה, המילים האלה יהיו כתובות, ואני לא צריך שהדבר, שזה יהיה ספר, לא צריך דווקא שזה יהיה איזשהו חפץ מסוים. עכשיו, המחלוקת הזו של רבנן ורבי יוסי הגלילי היא בעצם בתוך המסגרת הגדולה של דעת רבי אלעזר. אנחנו מדברים בפשטות על פסולי כתיבה. כתב על גבי בעל חיים, כן? כתב על אוכלים. הנושא בגדול זה נושא של כתיבת הגט, שיש דינים בכתיבת הגט. צריך לכתוב את הגט על דבר שנכון ומתאים. ונדמה לי שיש במחלוקת מאוד מאוד רצינית, כן? מאוד מהותית. בשיטת רבי אלעזר, רבי אלעזר
לרבי אלעזר יש שני מוקדים בתהליך של יצירת הגט. מצד אחד רבי אלעזר סובר כדי מסירה קרטי. לכן לפי רבי אלעזר בעצם רגע הגירושין, מה זה ידי מסירה קרטי? מתי הגירושין בעצם קורים? מתי זה קורה? במסירה, ברגע שהגט נמסר מהבעל האישה. ידי מסירה קרטי. בניגוד לרב מאיר של ידי חתימה קרטי, שבעצם הגט באיזשהו אופן יש לו, יש לו שלב מאוד משמעותי ברגע שהידים חותמים על הגט, לפי רבי אלעזר, המסירה היא הנקודה, היא הרגע, ולכן ידי מסירה קרטי. מצד שני, וזה נראה אולי קצת הפוך ומנוגד, לפי רבי אלעזר, בעניין כתיבה לשמה. זה לא שרבי אלעזר אומר, אכפת לי רק מהאקט של הנתינה של הגט מהבעל האישה. יש לו גם דרישות לגבי כתיבת הגט. הכתיבה צריכה להיות לשמה. והשאלה מבינים את שני הדברים האלה. איך זה בעצם מתיישב ביחד? אם אני מניח, אני אציג את זה כקושייה, כן? אם אני מניח שהעיקר זה מסירת הגט, ואז הגט קורה, הייתי יכול להגיד, אז מה זה משנה? העיקר שבסוף אני מבין שצריך להיות כתוב שם, אבל למה צריך כתיבה לשמה? הרי למה יש דרישה לאיכות מיוחדת של כתיבה אם בסופו של דבר מה שמגרש זה המעבר של הספר, ספר הקריטות, מידו לידה? מצד שני, לפי רבי אלעזר, אם אתה אומר שיש דרישה מיוחדת לכתיבה שתהיה כתיבה לשמה, אז משתמע שלדעתך, בעצם האותיות, מה זה כתיבה לשמה? האותיות האלה, המילים האלה שנכתבים בגט, הם פועלים, הם יוצרים, הם בעצם אלה שמגרשים, ולכן צריך כתיבה לשמה. אם העיקר זה שתיתן את הגט, אז אני צריך העיקר שיהיה כתוב שם, שיהיה כתוב את הדברים הנכונים, והייתה מסירה. אם אני מניח שהכתיבה צריכה להיות לשמה, אז כנראה שאני מבין שיש פה מוקד מאוד משמעותי ומרכזי, בעצם כתיבת הגט, והמילים הללו שנכתבות לשמה, הם בעצמם כבר מפרקות, כן, יוצאות את הפירוד. זה שני מוקדים שיש פה איזה מטר בין שני המוקדים האלה. ויכול להיות שזה בדיוק הרקע למחלוקת של רבי יוסי הגלילי ורבנן. כלומר, כשאני מדבר על כתיבה וכתיבה לשמה, מה בעצם אני אומר? ופה אפשר לומר שתי אמירות שונות בתכלית. אני יכול לומר אמירה שהיא אמירה של רבי יוסי הגלילי. בעצם לפי רבי אלעזר הדבר החשוב שיהיה פה ספר, שיהיה פה כלי, וזה עיקר הדבר. צריך שהספר הזה יינתן מידו לידה, ידי מסירה קרטי. מה אומר? אומר שצריך שהספר יינתן והדבר מגרש. מה מגרש? הספר שעובר מידו לידה. כדי שיהיה לו דין של ספר, פה אני עכשיו מכניס להגדרה הזאת, לפי רבי סגלי, גם כן את הדין של כתיבה לשמה. כדי שהוא יחשב ספר קריטות, צריך שזה יהיה גם כתיבה שהיא לשמה. אם זה לא נכתב לשמה, אז הספר פה חסר. אבל בעצם מה המוקד של הגירושין? המוקד של הגירושין זה הספר. הספר שעובר מידו לידה. אם הוא לא כתוב לשמה, הוא לא ספר קריטות. אבל העיקר זה הספר. רבנן, שדורשים ספירת דברים באלמה, אני מבין שזה בדיוק הפוך. לא, בעצם המוקד לפי רבי אלעזר זה מעשה הכתיבה. המילים הכתובות, הנוסח של הגט, זה בעצם ספירת דברים באלמה, כלומר מה שהכי חשוב לי זה שהמילים האלה יהיו כתובות. ובעצם אין לי דרישות מהספר כספר. אלא מה? יש תנאי בחלוץ של הגט, שחוץ מזה שזה יהיה כתוב, זה גם יהיה כתוב ויגיע לאישה. אבל בעצם המסירה היא סוף התהליך. עדי מסירה קרטי, זה לא בגלל שבעיקר מה שקורה, קורה בשעת המסירה. בגלל שהכתיבה היא המוקד, ספר דברים, ספירת דברים באלמה, הכתיבה של הדברים היא כתיבה שבעצם יוצרת את הפירוט בין הבעל לבין האישה. אלא מה? אני חייב שבסוף, כן, סוג של תנאי, תנאי בחלוץ של הגט, שהכתב הזה גם כן יגיע לאישה. העדים נמצאים בסוף התהליך, לא כי זה עיקר התהליך, אלא כי זה הרגע שבו התהליך מסתיים. וזה שתי אמירות שונות לחלוטין בדעת רבי אלעזר. האם בעצם אני דורש ספר בגלל שהעברת הספר זה הדבר שרבי אלעזר סובר, שזה מה שיוצר את הגירושין, והכתיבה לשמה היא בעצם חלק מהגדרת הספר, או שלא, עיקר הגירושין זה בכתיבה, ספירת דברים באלמה,
המשפטים האלה של הגט שנכתבים, זה בעצם הדבר שבעיקר יוצר את הפירוט. אלא שיש גם תנאי, שזה בסוף יגיע לאישה. אז זה שתי הדברים האלה, רבי אלעזר אומר את שתיהם? אז רבי אלעזר אומר את שניהם. השאלה, כן, אני אנסח את זה בצורה כזאת, השאלה מה המוקד ומה הדבר המשני. רבי אלעזר אומר גם כתיבה לשמה, וגם עדי מסירה קרתי. השאלה האם הכתיבה בשירות המסירה, בשירות הגדרת הספר, בסדר? שבעיקר זה הספר, אלא שהכתיבה לשמה היא חלק מהגדרת הספר, או שאני לא בדיוק הפוך, העיקר זה הכתיבה. הכתיבה היא זו שמגרשת. אלא שיש גם דרישה משנית, כן? יש לי עוד צורך, וזה שגם הכתיבה הזאת שהיא המגרשת גם תימסר ליד האישה. אבל בעצם דווקא המסירה פה תתפס כדבר שהוא לא הדבר העיקרי, אלא הדבר המשני. ובעצם השאלה, הנפקמין היא, עד כמה יש לי דרישות מהגט, מהגדרת הגט, מהאיכות של הגט, מאיך הוא נראה, על מה הוא נכתב, כמה זה דבר שמטריד אותי, כמה זה דבר שמעסיק אותי. או שלא אכפת לי, העיקר שזה יהיה כתוב. אני לא צריך את החפץ של הגט, אני צריך שהמילים האלה יהיו כתובות. ובסוף גם יגיעו ליד האישה. בסדר? מה? שחכמים ורבי יוסי הגלילי הם חולקים בדעת רבי אלעזר. אני מניח שכל הדיון פה הוא דיון לגבי כתיבה. אני לא מניח. הנושא פה של המשנה זה לגבי כתיבה. זה הדיון, לא לגבי חתימה. רבי מאיר, כן, יכול להיות שגם בדעת רבי מאיר יחלקו, אבל זה יהיה משהו אחר. רבי מאיר יסביר את כל המשנה שמדברת על כתיבה, יסביר את זה על חתימה. בסדר? עכשיו, הפשט של המשנה, הפשטות, על הכל כותבים, על העלה של זית, על קרן של פרה, נותן את הפרה וכו'. כל הדיבור הזה הוא דיבור, כן, לגבי מה הדבר שעליו אפשר לכתוב את הגט. לפי רבי מאיר זה לא רלוונטי. לפי רבי מאיר, מה אכפת לי? כאילו, כל דבר, בסוף תביא, כן, תביא נייר טואלט, כאילו, לא יודע, תביא מה שאתה רוצה, בסוף אני צריך שיש שני עדים שיבואו ויחתמו על הדבר הזה. אז הוא יסביר את הכל על חתימה. מבחינתו החתימה תהיה רגע קובע, רגע גורלי. אבל לפי רבי אלעזר, הנושא זה הכתיבה. לכן הספירת דברים או ספר, זה בעצם בתוך שיטת רבי אלעזר, שהמוקד הוא מוקד הכתיבה, השאלה מה היא דרישת הכתיבה. האם יש לי צורך בכלי כזה, בחפץ כזה שהוא החפץ של הגט, שההגדרה שלו שהוא תלוש, כן, שהוא לא בעל חיים וכו', תלוש עוד מעט מגיע, או שלא, כאילו, העיקר שתכתוב, לא אכפת לי. אבל חשוב לי שזה דבר שיכול גם כן להימסר, שיכול להינתן. עכשיו, כשהסוגיה מסבירה את דעת רבנן, כמו שהזכרתי קודם, הגמרא אומרת, לדעת רבנן שאפשר לכתוב גם על בעלי חיים. כלומר, שאין להם דרישה של ספר, אין להם דרישה של חפצה של ספר. זה רק ספירת דברים בעלמא. אבל הם מודים לרבי יוסי הגלילי, לא יודע כמה זה בדיוק מודים, אבל הם גם סוברים שחשוב מאוד שהספירת דברים הזאת שנכתבת היא תהיה דבר שיכול להימסר. בגלל שאם זה לא יימסר, אם זה לא דבר שיכול להימסר, אז יש פה בעיה באמת בכתיבה. כלומר, זה כתיבה, כן, זה האפשרות, כן, שמרתי בדעת רבנן, ספירת דברים בעלמא, מה אומר שבעיקר הגט, העיקר חלות הגט זה המילים, זה המשפטים, זה הניסוח, נוסח של הגט שכתוב. אלא מה, יש לי תנאי בחלות הגט שזה גם כן דבר שיכול להימסר. ממילא, אם הגט נכתב, המילים יכתבו, אבל על גבי דבר שלא יכול להימסר, כמו שהוא, כמו על קרן של פרה, אם הוא חושב אחרי זה לקצוץ את זה, אז פה יש בעיה שזה נכתב על דבר שהוא לא יכול להימסר. זה לא בעיה בכלי, זה לא בעיה בזה שזה לא ספר. הספר לא מעניין אותי, מעניין אותי שהמילים יהיו כתובות. אבל בגלל שיש תנאי שהמילים האלה יגיעו בסוף לאישה, אז כאשר זה נכתב על דבר שלא יכול להינתן לאישה, אז בעצם זה פוגם בשלמות של התהליך. זה לא יגיע בסוף למסירה. אם זה לא יגיע למסירה, אז ממילא זה לא יכול לשמש כגט. אז ההגדרות הן לא הגדרות בחפץ. הן לא הגדרות בעצם במה, על מה אפשר לכתוב ומה אפשר לכתוב. אלא יש רק דרישה מעשית. לא אכפת לי על מה תכתוב. אני צריך שמה שתכתוב עליו בסוף יהיה דבר שאותו אתה יכול לתת לאישה. אם אותו אתה לא יכול לתת לאישה, אז יש לי פה בעיה וכתב ספר כתוב ונתן בידה, כי זה דבר שלא יכול להינתן. וממילא זה בעיה בספירת הדברים שלא יכולים להגיע עד למקום, על הנקודה של המסירה. בסדר? מה?
לא, רק מה, שוב, מה הקשר בין זה לבין הרבי אליעזר של עדי מסירה או הכתיבה לשמה? איך, איך, איך החיבור הזה עבד? לא הבנתי אותו. אני מציע ש... אני יכול לפרש לפי רבי אלעזר, שעיקר הגט זה מסירת הספר. בסדר? ואז העיקר זה הספר. ספר קריטות. כל הגירושים תלויים בספר קריטות. שם הגירושים, בספר. ולא בסיפור. ולא בסיפור. ואז מסתדר עם כתיבה לשמה? אז לפי זה צריך לומר שכדי שזה יהיה ספר קריטות, כמו שכדי שיהיה ספר קריטות צריך שזה יהיה לא בעל חיים, לפי רבי יוסי הגלילי, אז צריך לפי רבי אלעזר שזה יכתב לשמה כדי שזה ייחשב כספר קריטות. אבל בעצם זה חלק מההגדרה של הספר כספר. מה מגרש? הספר מגרש. הכתיבה לשמה, מה שחשוב שם זה, כן, זה לא שהמילים בסוף הן מגרשות, אלא כדי שזה יהיה ספר, כדי שזה יהיה כלי שהוא קשר לגירושין, אז צריך שזה יכתב לשמה. אבל העיקר זה הספר. לעומת זאת, לפי ההבנה האחרת, העיקר זה הסיפור. לפי רבנן, ספירת דברים באלמה, כן, העיקר זה לא הספר, אלא המילים שכתובות, כן? הסיפור זה הדבר העיקרי. אלא מה? שצריך להיות סיפור שיכול להימסר. ובגלל זה דמסירה קרטן, הוא ממש תולה לשם. אז זה, לפי זה אני רואה את המסירה כתנאי. זאת אומרת, מה שמגרה זה הסיפור. אבל הסיפור כל עוד יושר אצל הבעל, אז לא יקרה כלום. צריך שהסיפור הזה, שהוא המגרש, כן, יש לי דרישה שהוא גם יגיע ליד האישה. מה מגרש הסיפור? אבל כל עוד הסיפור לא יגיע ליד האישה, אז הוא לא יכול לפעול את פעולתו. וממילא, די מסירה קרטה, זה לא בגלל שהספר הוא המגרש, אלא בגלל שעד שלא יגיע ליד האישה, אז בעצם המילים האלה, סוג של תנאי, כן? זה אמירה קצת חריפה להגיד שהמסירה זה תנאי, כאילו, התורה כותבת, וכתב ונתן. אבל בעצם אני אומר, לא, הסיפור הוא המגרש, לא הספר. אלא מה? זה צריך להיות סיפור כזה שגם כן נמסר ליד האישה. ולכן עדי מסירה קרטה, בגלל שהם מעידים על סוף התהליך, מתי זה קורה, זה קורה שם. אבל, סוג של, זה לא נכון, להלכה, בשביל לסבר את האוזן, זה סוג של קורה למפרע. זאת אומרת, ברגע שזה נמסר, מתברר שהמילים שנכתבו הם המילים שקורטים. למה? בגלל שיש לי דרישה שהמילים האלה גם יגיעו ליד האישה. עד שהם לא יגיעו ליד האישה, אז בעצם לא פועלים את פעולתם. עכשיו, מה הנפקא מינה? הנפקא מינה לכל מיני שאלות שמתעוררות לגבי ההגדרה של הספר. האם הספר מעניין אותי או שלא מעניין אותי? אם אני דורש שזה יהיה ספר, אז לספר יש כל מיני הגדרות. צריך להיות חפץ. חפץ מוגדר, שזה הספר קריטות. אם אני מבין שלא צריך דווקא ספר, צריך שיהיה סיפור, אז הסיפור יכול להיכתב על כל דבר שהוא, עם הגבלה אחת. זה סיפור שבסוף צריך להגיע ליד האישה, זה חייב להיות סיפור כזה שהוא יכול להימסר. ולכן המצב היחיד של רבנן, מודים רבי סגלילי, שבאמת הגט יהיה פסול, לא אכפת להם, תכתוב על בעל חיים, תכתוב על אוכלים, תכתוב על מה שאתה רוצה. תנאי אחד, מה שאתה כותב עליו, אתה צריך קומפלט לקחת אותו כמו שהוא, שיהיה אפשר לעשות את זה, לתת לאישה. כתבת על קרן שפרה, אומרים רבנן, הכל טוב, לא קרה שום דבר, מצוין. יש פה סיפור, לא אכפת לי איפה הסיפור הזה נכתב. אפשר גם לרשותה? מה? אפשר גם לרשותה? בסדר, זה משניות. לא, שאני חייבת שתוכל להחזיק ביד או שרשותה... אז זה משניות פרק שמיני לגבי מסירה. כאילו, מה תהיה הנתינה? האם בחצרה, אז רק לחצרה וכו', כל מיני מצבים שקשור לקניין חצר וכו'. אבל ודאי, אם הוא יכתוב על כל דבר שהוא יכתוב, לא משנה על מה, כן, חפץ כאילו, שיכתוב על כדור, בסדר, תגיד, ויזרוק לאישה, בהנחה שהיא קונה את זה והיא יודעת, צריך את דעתה וכו', זה כפוף למשתנות בפרק שמיני. ודאי שתהיה מגורשת. אגב, זה גם לפי רבי יוסי הגלילי, כי זה גם יחשב כספר, זה לא... זה כלי, זה חפץ. כן, אנחנו מדמיינים ספר, כן, ספר תורה. אבל רבי יוסי הגלילי ממעט דווקא בעלי חיים, ממעט אוכלים, כמו שיש לזה זהות שהיא זהות אחרת, זהות משמעותית שהיא לא החפץ. אבל כל דבר אחר כן יכול להיכלל בתוך ההגדרה הכללית של הספר, של החפץ הספר. המשנה הבאה בכפה לפעמוד ב' עוסקת בדין, שזה בעצם הדין שבו אנחנו רוצים לעסוק, וזה כתיבה במחובר, ואומרת המשנה, אין כותבים במחובר לקרקע. כן, זה המשנה גם שראינו בדף ג' עמוד ב', שמנה הגמרא שם רוצה להוכיח את דעת רבי מאיר שהעיקר זה החתימה. אין כותבים במחובר לקרקע, כתבו מחובר ותלשו וחתמו ונתנו לה כשר.
רבי יהודה פוסל עד שכתיבתו וחתימתו בתבוש. בסדר, והמשנה הזאת מתפרשת גם לדעת רבי אלעזר וגם לדעת רבי מאיר, כמו שבעצם רואים בהמשך הגמרא. כלומר, לפי רבי אלעזר בסוף יוצא, שאם הוא כתב את כל הגט במחובר, הגט הזה הוא גט פסול. רבי מאיר צריך שאפשר יהיה לחתום, כמו שהגמרא מפרשת את זה בסוגיה בדף ג'. לפי רבי אלעזר, המשנה הזאת, או הדין הזה, ההלכה הזאת של מחובר, תתפרש לפי רבי אלעזר, חייבים שכל הכתיבה כולה תהיה בתלוש. אם מדי רבנן גם התופס, מדי אורייתא התורף, אבל בכל מקרה יש הלכה שהגט צריך להיכתב במצב שהוא תלוש ולא מחובר. עכשיו פה אין מחלוקת. זאת הלכה שהיא הלכה מוסכמת. גם רבנן ורבי יוסי הגלילי מסכימים להלכה הזאת. והשאלה באמת איך אני מסביר את הדין הזה של מחובר לקרקע. בגלל שמצד אחד יכול להיות שיש פה משהו שמזכיר ודומה להלכה של בעלי חיים. גם מחובר לקרקע הוא לא חפץ. הוא חלק מקרקע העולם. הוא חלק מה, כן, מכל המציאות, מהקוסמוס, כן, מכל מעולם הטבע. יש לנו הלכות רבות לגבי המעמד של מחובר. ומה שמאפיין את הייחוד של מחובר בהקשרים שונים זה שהוא לא נתון לשליטתו של האדם. זה נכון לגבי עבודה זרה, על הערים אלוהים ולא הערים אלוהים, משניות במסכת עבודה זרה, כן, לגבי משתחווה לעץ או כל מיני דברים כאלה שאי אפשר לאסור את הטבע, את עולם הטבע. על הערים אלוהים ולא הערים אלוהים. גם לגבי מעילה, גם אותו דין, אי אפשר למעול במחובר על הקרקע, אי אפשר למעול בדבר שבעצם הוא חלק מעולם הטבע, בגלל שהוא לא שלך, הוא לא קשור אליך, אין לך שליטה עליו. ולכן, בהחלט היה מקום לבוא ולומר שהפסול שמחובר לקרקע, הוא ממשיך את הרעיון של בעלי חיים. אם אני אומר אמירה כזאת, אני צריך לחשוב, האם גם רבנן ורבי יוסי הגלילי, שסוברים שבעלי חיים, העיקר זה ספירת דברים, האם הם גם יכולים להודות להלכה הזאת? האם רבנן יודו? ככה משתמע, רבנן מודיעים לפסול מחובר. השאלה למה לדעתם יש פסול מחובר? אם כמו שראינו קודם, העניין זה ספירת דברים באלמה, אז למה שיודו לפסול מחובר? אפשרות שנייה לבוא ולומר שבאמת הדין של מחובר זה בדיוק אותו עיקרון שעולה בתחילת העמוד לגבי אם הוא קוצץ, כן, אם הוא כותב על הקרן של פרה וקוצץ את הקרן. לבוא ולומר שהבעיה במחובר זה בדיוק הבעיה בקרן של פרה, שזה בעיה של מחוסר תלישה, מחוסר קציצה. כאשר אדם כותב גט על גבי מחובר, אז מה הבעיה? הבעיה שאתה לא יכול לתת לאישה את זה עכשיו כמו שזה, אתה תהיה חייב אחרי זה לקצוץ. אז זה אומר שברגע שכתבת זה עדיין לא היה גט כשר. למה זה לא היה גט כשר? בגלל שזה לא היה גט שיכול להינתן. רש"י פה על המשנה, אין כותבים במחובר, דכתיב וכתב ונתן שאינו מחוסר קציצה. רש"י מסביר את ההלכה שאין כותבים במחובר לקרקע, כמו, כן, תחילת העמוד, הבעיה של מחוסר קציצה. באמת הדבר הזה מתבקש לאור הסוגיה שלנו. אחרי שהוכחנו שלדעת רבנן אין דרישה לספר, שלדעת רבנן ספירת דברים באלמה, אז ההיגיון אומר שאין להם דרישה בכלל לאיזשהו כלי, לאיזשהו עצם, לאיזשהו חפץ, ובעצם על כל דבר שהגט יכתב, זה אמור להיות קשה, אין רע אמורה להיות שום בעיה. כשאני בכל זאת רואה שיש בעיה שמחובר, אז כנראה שזה קשור לבעיה, שהיא בעיה שכבר ראינו אותה לדעת רבנן במשנה הקודמת, וזה הבעיה שיש פה כתב ונתן, הגט קשה רק אם הוא גט שיכול להינתן, ואם הוא לא יכול להינתן, אז זה פסול. מצד שני, יש לנו כמה וכמה מקורות לכך שפסול מחובר הוא קשור למושג של ספר. בספרי דברים, יש סמך תת. דורש הספרי, ספר, אין אלא ספר מניין, עלי קנים, עלי גוז, עלי זית, עלי חרוב. תלמוד לומר ונתן מכל מקום. כלומר שזה בעצם דעת רבנן, כן? לא בדרשה של ספר סיפור דברים, אבל
השיטה שמכשירה את הכל. אם כן, למה אני אומר ספר? מה ספר מיוחד? שהוא של קיימא, יצא דבר שלא של קיימא. בסדר, שההלכה צריכה להיות שהכתיבה צריכה להיות של קיימא. רבי דבין בתירא אומר, מה ספר מיוחד שהוא תלוש מן הקרקע? יצא דבר שמחובר לקרקע. כלומר, הספרי דורש את ההלכה הזאת של פסול מחובר מדין ספר. אם זה מחובר, זה לא ספר. גם בתוספתא, בפרק ב', בהלכה ד', רבי יוסי הגלילי אומר, מה הספר שאין בו רוח חיים? יצא דבר שיש בו רוח חיים. רבי דה בן פטירה אומר, מה הספר מיוחד שהוא תלוש מן הקרקע? יצא דבר מחובר לקרקע. כתב על קרן צבי וחתכו וחתמו ונתנו לה פסול של מה וכתב ונתן. מה נתינה בתלוש? אף כתיבה בתלוש. בתוספתא אנחנו רואים, יש את רבי יוסי הגלילי, שמדבר על רוח חיים. יש רבי דה בן פטורה, שנראה כחולק על רבי יוסי הגלילי, ודורש לא ספר שאין בו רוח חיים, אלא ספר שהוא תלוש מן הקרקע, יצא דבר מחובר לקרקע. אחרי זה יש פסול נוסף, וזה הפסול של, של וכתב ונתן, מה נתינה בתלוש, הפקיעה ותלוש. בירושלמי, הגמרא, הירושלמי כותב, מה הטעמה דרבנין, כן, מביא את מחלוקת רבי סגלי ורבנה, מה הטעמה דרבנין? ספר. מה הספר שהוא בתלוש? אף כל דבר שהוא בתלוש. אז מכל המקורות הללו, מה הספרי, מה התוספתא ומה ירושלמי, משתמע שהפסול של, של מחובר זה פסול שקשור לספר. אז אפשר להגיד... מה? זה דעת ביהודה בן בתימא. זה לכל המשנה שלנו. לא, אבל הבבלי החליט לא להביא אותו. הבבלי בכוונה בחר את הדרשה שאומרת כתב ונתן מה כתיבה ונתינה, הוא יכל להגיד ספר, וזה אפילו יותר מסתדר לו, הירושלמי בחר להגיד ספר, הבבלי בחר לתת את הדרשה לא מספר. כן, הבבלי לא דיבר על, על פסול מחובר, הדרשה. הדרשה לא מדברת על פסול מחובר. על הפסול עם, עם הקרן, עם החיה. נכון. אז רש"י עושה את החיבור הזה. נכון. כן, אז אפשר להגיד שבאמת יש מחלוקת בין הבבלי לבין הירושלמי ושאר המקורות. שלפי הספרי התוספתא והירושלמי, אז באמת מדובר פה על פסול שהוא פסול ספר. ולדעתם, לכולי עלמא יש דרישה לספר. השאלה מה הדרישה הזאת אומרת? אז לפי רבי יוסי הגלילי, זה אומר שאי אפשר לכתוב על בעלי חיים. רבנן אומרים, בעלי חיים אתה יכול לכתוב, אין שום בעיה. הבעיה היחידה זה הבעיה של מחובר. אם זה מחובר, אז זה לא ספר. אם זה על בעל חיים, או שזה אוכלי, זה כן נקרא ספר. מתי יש לי בעיה בהגדרת הספר, זה כאשר זה מחובר. ואז כל הדיון, כל המחלוקת, המחלוקת כולה בתוך המסגרת של הגדרת ספר, מה מוגדר ספר? עכשיו, ברור שרבי יוסי הגלילי, אני לא ברור, אבל לא ברור לי, אבל מסתבר לי, שרבי יוסי הגלילי יודע לרבנן. רבי יוסי הגלילי אומר עוד יותר, לא רק מחובר, שמשהו מחובר ברור שהוא לא ספר, הוא לא ספר בגלל שהוא לא חפץ. דבר שאתה לא יכול לנייד אותו, אז ברור שהוא לא יכול להיות מוגדר כספר. כן, ספר זה חפץ, חפץ זה דבר שאתה יכול להזיז אותו ממקום למקום. אני לא מדבר פה על כתיבה ונתינה, לא מדבר בכתב ונתן, אני לא מדבר על המושגים האלה, אני מדבר בהגדרה של ספר. ספר זה חפץ שאתה יכול להשתמש בו, אתה מזיז אותו למקום למקום, אתה נוסע לאיזה מקום, אתה לוקח את הספר איתך. לא יכול להיות שיהיה מושג כזה של חפץ שנקרא ספר כאשר הוא מחובר לקרקע. זה ההסבר של הירושלמי בדעת רבנן דרבי יוסי הגלילי. כלומר, למרות שהם סוברים שבעלי חיים אפשר לכתוב, עדיין במחובר אי אפשר לכתוב. עכשיו, לפי הירושלמי, לא נאמר שהדרשה של רבנן לספירת דברים באלמה. ספירת דברים באלמה זה חידוש של הבבלי, שלוקח את המחלוקת למקום מאוד מאוד כותבי, שלדעת רבנן לא מעניין אותם בכלל הספר, מעניין אותם הסיפור. אבל לפי ירושלמי זה לא ככה, לפי ירושלמי לכולי אלמה הספר מטריד אותי. מה שמגרש בסוף, בסופו של דבר זה הספר, ולספר הזה יש הגדרות. אלא השאלה, מה הגדרות הספר? האם דבר שיש בו רוח חיים, הוא לא יכול להיות ספר? למה? כי זה בעל חיים, זה לא ספר. או שכל דבר שמתנייד וזז, זה בסדר. מתי יש לי בעיה? יש לי בעיה רק בדבר שמחובר לקרקע. רק הוא לא יכול לחשב כספר. לפי הבבלי, כמו שרש"י כותב, אז היה מסתבר לומר שבאמת כל הנושא של מחובר לפי רבנן, כן, של רבי יוסי הגלילי, לא קשור בכלל להגדרת ספר. לפי רבנן, ספירת דברים באלמא, העיקר זה הסיפור, העיקר זה מה שכתוב, אין לי דרישות לספר כספר. אלא מה? יש לי הלכה נפרדת, וכתב ונתן, ואני דורש שהכתיבה תהיה על דבר שיכול להינתן. כן? לא צריך שיהיה ספר, אבל צריך שיהיה דבר שיכול להינתן. מחובר לא יכול להינתן, ולכן הוא פסול לגיל.
הבעיה, כן, כלומר, ככה אפשר לומר, וככה גם חלק מהראשונים מציבים את זה כמחלוקת בבלי וירושלמי. הבעיה היא עם המשך הסוגיה. בהמשך, הגמרא מביאה מאמרה, כתבו על חרס של עציץ נקוב. כאשר, בשקי לי ואייב לניאלי. אז אם הוא כותב את הגט על החרס של עציץ נקוב, אז זה כשר. על עלה של עציץ נקוב, אביי אמר כשר, אמר פסול. אביי אמר כשר, דשקי לי ואייב לניאלי. אבא אמר פסול, גזירה שמה יכתוב. פה פתאום אנחנו שומעים בבבלי בעצמו אולי איזה שהם קולות, שהם קולות של פסול של, של מחובר. כלומר, זה לא רק, כן, זה לא רק וחטא ונתן, כמו הדבר שיכול להינתן, אלא עצם המציאות שלו כמחובר היא בעייתית. אולי לפני זה, שנייה, אולי לפני זה אני אגיד שהנפקמינות הגדולות בין שתי התפיסות האלה, בין הבבלי לירושלמי, בהבנת הפסול של מחובר, היא תהיה מה יקרה בדבר שיכול להינתן, אבל הוא מחובר לקרקע. זה דוגמה. הרמב"ן נותן עוד דוגמה. מה כאשר הוא כותב את זה על עץ, והוא נותן לה את העץ עם הקרקע שסביבו. כלומר, אין פה, זה מה שהוא חשב מראש. אין פה בעיה של וכתב ונתן, דבר שיכול להינתן. כי אם מראש הוא כותב את הגט על עץ, הוא מתכוון לתת לה את העץ, אז מבחינת וכתב ונתן, סבבה, אין שום בעיה. מצד שני, מצד מחובר, אז עכשיו, זה לא ספר, זה מחובר, מחובר זה לא ספר. ועוד נפקא מינה, באמת במקרה כזה. כאשר הוא בא ונותן לה את הדבר המחובר, זה דבר מחובר, כי זה עציץ נקוב, אלא מה שיכול להינתן. אז לפי ההבנה שכל הבעיה זה שזה לא יכול להינתן, אז זה יכול להינתן. אז לכאורה, אין פה בעיה של בכתב ונתן. לפי ההבנה שעצם זה שזה מחובר, זה לא ספר, בגלל שזה לא ספר, אז זה לא קשה להיות גט, אז גם עציץ נקוב, אפילו שאפשר לתת אותו, יש פה בעיה שהוא מחובר. עכשיו, אומרים הראשונים, קודם כל, מעצם זה שהסוגיה עוסקת בעציץ נקוב, ולא בעציץ שאינו נקוב, שבעצם ההבדל בין עציץ נקוב לעציץ שאינו נקוב, זה בדיוק השאלה אם הוא חובר לקרקע או לא, כי עציץ נקוב דרך הנקב יש חיבור, יש יניקה מהקרקע, זה מוכיח שהפקטור של המחובר הוא מעניין אותנו. זה חלק מהסיפור, המחובר. כי אחרת אם כל הנושא זה רק הנושא של, של המחוסר קציצה, אז מה אתם שנה אם העציץ הזה נקוב או לא נקוב? ויותר מזה, אפשר אולי לומר ששיטת רבא, שאומר גזירה שמה יכתום, לגבי העציץ נקוב, משתמע שאם יכתום, כן, אז זה בעיה. למה זה בעיה? הרי סוף סוף, כן, מה? הרי זה דבר שאפשר לתת אותו. אם כל הבעיה זה וכתב ונתן, דבר שיכול להינתן, אז דבר שהוא תלוש, ואתה יכול לתת אותו, אז מה הבעיה? רבא אומר, פסול גזירה שמה יכתום. כן, אני אקרא רש"י. אומר רש"י, גזירה שמה יכתום מעלה, ואבי קציצה מן המחובר. כלומר, לפחות איך שרש"י מבין את רבא, ונראה איזה מכוון הפשט של רבא, יש לי פה בעיה עם מחובר. יש לי פה גזירה שמה יקצוץ, ואז בעצם זה יהיה פסול. למה זה יהיה פסול? בגלל שזה היה מחובר. דרך אגב, הר"ן, פה על הריף, מקשה סתירה ברש"י. כי רש"י לפני זה כותב, בסוף עמוד, כפה לך עמוד ב', דשקי לי, לכולי הציץ, ואין כאן מחוסר קציצה, ואין לחוש שמה ישבר החרס, ישבור החרס. משמע שאם הוא ישבור את החרס, זה אסור, זה בעיה. כן. למה זה בעיה? קציצה. מחוסר קציצה. ופה ברבא אומר, רב הקציצה, למה? הקציצה מן המחובר. משתמע שכל הבעיה של הקציצה זה רק בגלל שזה מחובר. אבל אם זה לא המחובר, אז אין בעיה. ככה הר"ן מקשה על רש"י. הר"ן מיישב, וגם באחרונים יש כמה הצעות איך ליישב את, את הסתירה הזאת בדברי רש"י. בכל מקרה הראשונים, העלו מהחלק הזה של הסוגיה, שהשאלה של מחובר היא כן מעניינת אותנו, היא כן מעסיקה אותנו. וזה מה שגרם לראשונים בעצם לנסות ולמצוא
איזשהו קו, כן, שיכול לכלול יחד מצד אחד איזשהם בעיות של מחובר, אבל מצד שני שהבעיות האלה של מחובר יהיו חלק מה, כן, וכתב ונתן, מחוסר קציצה. זה לא בעיה של מחובר מצד מחובר, זה לא בעיה של ספר, אלא זה בעיה של וכתב ונתן, אבל גם וכתב ונתן בעצם הוא עובר דרך העניין של הספר. הראשונים דנים, חלק גדול מהדיונים מתחיל דרך שיטת רבנותם. שמובד בתוספות בשאר הראשונים, הוא מביא את זה, מעשה שהיה בימי הרב יצחק ורבי מנחם, לפני זה. וכן פירש הרב רבי שמעיה בפירושו, ואם כתב גט, בוא נקרא שנייה מהתחלה. פירש רבנו שמואל, דווקא בעלי חיים ומחובר לקרקע, שעוקר דבר מגידולו חשי מחוסר קציצה. ותדע דה בסמוך הפלוגו אביי ורבא כשכתבו על הלה של עתית נקוב, דה רבא גזר שם היקטום. אבל כשאינו נקוב, משמע אפילו יקטום כשר. וכן פירש הרב רבי שמעיה בפירושו. כלומר, ופה בעצם הדיון של הראשונים, פה השאלה. האם נבוא ונאמר שההגדרה של מחוסר קציצה עדיין היא קשורה באיזשהו אופן דווקא לבעלי חיים, דווקא למחובר, כן, בדוגמה של המשנה הקודמת, בדוגמה הזאת, או שאם אני אומר שהבעיה מחוסר קציצה, אז בעצם גם בדבר שאין פה שום קלישה מחיבור עדיין תהיה בעיה. כלומר, בוא נאמר את זה בצורה כזאת. אם אני לוקח את הרעיון שלפי הבבלי הבעיה של מחובר, זה בעיה של מחוסר קציצה. אז אני יכול להרחיב את זה לכל סיטואציה שהיא, לכל תרחיש שהוא, שהגט שנכתב הוא לא הגט שנמסר. ואז, כמו שכן, כותב יד רבנו תם, אפילו כאשר הוא רוצה לחתוך חלק מהגיליון אחרי כתיבת הגט, גם בזה תהיה בעיה. כי סוף סוף, כן, וכתב ונתן. כלומר, צריך שהדבר שאותו הוא כותב, הוא הדבר שבסוף יימסר. וככה רבנו תם באמת חושב. אבל רבנו שמעיה, הראשונים שחולקים, רבנו שמעיה, הראשונים שחולקים על רבנו תם, סורים שלו. שכל העניין של מחוסר, כתיבה וקציצה, נאמר דווקא בבעלי חיים, או מחובר לקרקע, שעוקר דבר מגידולו. הוא מוכיח את זה מהבעיה ורבה, שהם חולקים בעציץ נקו. אבל במקרה שהדבר, כן, שצריך עוד לתקן משהו, או לחתוך חלק מהגיליון או משהו כזה, אז ודאי שבדבר כזה, לכולי עלמא בעצם יהיה קשה. עכשיו, פה המחלוקת, ופה הראשונים, אני חושב, באיזשהו אופן מנסים לתווך בין השאלה שהיא השאלה האיכותית של הגדרת הספר, לבין השאלה של וכתב ונתן של ספירת דברים שלא מעניין אותי מהספר, וכל מה שחשוב לי זה רק תנאי אחד, שהדבר הכתוב יוכל להינתן וכתב ונתן מחוסר קציצה. ובדבר שאנחנו מוצאים כמה ניסוחים שבאים בעצם לקרב את הדברים, ולהגיד, אמנם מהסוגיה המשתמע שהבעיה היא בעיה של מחוסר קציצה, אבל גם מחוסר קציצה בסופו של דבר הוא קשור לאיזושהי איכות מיוחדת, לא רק טכנית, פיזית, שהדבר שנכתב הוא לא הדבר שימסר, אלא יש פה משהו יותר מהותי ועקרוני. ופה אנחנו רואים כמה ניסוחים בדברי הראשונים. הרמב"ן כותב, הוא מביא את הספרי ואת התוספתא וכולי, ואז הוא אומר, יש לומר, כיוון שאין בדעתו ליתן לפרה מחוסר מקרה, דאיך נתינה חריטי, ונתינה דקרן לא אפשר אלא בקציצה, וכן נתינה דעלה, ומקצת חרס מחוסרת קציצה היא, כיוון שאינו נותן לה הכל. ולפי זה הטעם נראים לי דבריו של רבנו אייזל, שאמר, אם מקודם כתיבה ודעתה למגז, ליתלה למגז דבטר דאיכתי, אבל היא לא אוהב דעתה למגז, ליתלנבה. אלו דבריו, הם נכונים לפי דברינו. דמחוסר מעשה בנתינה זו כאמר, ובדעתו של אדם הוא חיסרון זה, דבת אלושו. ומי הוא גבי פרה וכל דבר שיורו חשוב אצל הכל ושמו עליו בפני עצמו, אפילו בדעתו שלא לשייר פסול. אומר הרמב"ן, יש פה שני סוגים של בעיה, בבקתה ונתן. בעיה אחת תהיה,
כאשר הדבר שעליו הוא כותב, הוא דבר אחר לגמרי מהדבר שבסוף ינתן. שהשם שלו משתנה. כן, עוד שנייה אני אקריא מרבנו קרסקה, שמנסח את זה ככה בצורה מאוד מחודדת. שכאשר, כן, גבי פרה וכל דבר ששיעורו חשוב אצל עקב ושמו עליו בפני עצמו, אפילו בדעתו שלא לשייר פסול. כלומר, גם כאשר מראש הוא חשב שלא לשייר, זה לא משנה. אם בסוף הוא רוצה לשייר זה בעיה. למה? כי יש פה פער מאוד משמעותי בין מה שהוא כתב למה שהוא ייתן. זה משהו אחר, אין שמו עליו. לעומת בדבר שהוא אותו דבר, כמו המקרה של רבנו תם, אז פה מביא את רבי גאון שמסייג את דבר רבנו תם. ואומר שהבעיה תהיה רק אם מראש, בשעה שהוא כתב את הגט, הוא כבר חשב שהוא הולך לקצת. אם אתה יודע כבר עכשיו, זה יותר בעיה בדעתו של האדם. ככה משתמע מהרמב"ן. אם אתה כבר מראש יודע שאתה עומד לקצוץ, אז הציפייה שאתה עושה את זה לפני. למה? כי מראש אתה כותב על דבר שאתה יודע שהוא לא סיים את התהליך. אז לא תהיה בעיה. אבל אם הגט נכתב על דבר שראוי להימסר כמו שהוא, הוא יכול להימסר. אלא פתאום הבן אדם החליט שהוא רוצה להוריד איזה חתיכה של גיליון. מה הבעיה? הרי הדבר הזה היה ראוי כמו שהוא. אם מראש חשבת לחתוך, אז מלא כאשר הגט נכתב, אתה יודע שעדיין הוא לא ראוי להימסר כמו שהוא. אז מלא, יש פה בעיה, יש פה איזשהו שלב שבו הגט כמו שהוא נכתב לא יינתן, לא יימסר. אבל אם אחרי שהוא נכתב באופן שיכול להימסר כמו שהוא, אחרי זה החלטת שאתה רוצה לחתוך עם איזה בעיה. הניסוח של רבנו קרסקס, ניסוח מאוד מחודד, למדני הייתי אומר. הוא כותב, הוא מביא את הירושלמי, והוא כותב, ונראה דלפון גמרא דילן, תמה משום דכתיב ונתן בידה. ולא משום דידה, משמע דבר הניתן מיד ליד, טוב, את זה הוא דוחה, אלא כן, ונתן בידה. ואז הוא מסביר, אבל כל דבר, כן, הוא מתייחס לרבנו תם, שהחמיר בקלף גדול, שאסור לקצוץ. הוא אומר, מן הדין ודאי כי היגבנה כשר, ולא אבי מחוסר קציצה, אבל כל דבר שנשאר בחיותו, חשוב מחוסר קציצה. משום שנשתנה שמו עליו, שמעיקר השם חי עליו, ואשתה מת. ומעיקר המחובר ואבי בחיותו, ואשתה כשנתלש מת ואין לו חיים. ומשום מה הייתה מאסור לכותבו בעלה של עציץ נקוב בקוטם. ומכל מקום בנותן לה כל העציץ התירו. דף אגב דיחה של כמחובר, כיוון שאפשר לקיום עיקר כפשטי מותר. ורב עדי עשר לא עשר משום מה הייתה מה אלא גזירה שמה יקטום. וכיוון שכן אמרינה דלא חשי מחוסר קציצה, אלא בדבר שמה שנשאר הוא עיקר שנשאר בחיותו. אבל בדבר אחר לא. כלומר אומר רבנו קרסקס, ההגדרה שם מחוסר קציצה, היא דווקא בדבר שאחרי הקציצה, מה שקצצת ממנו נשאר בחיותו, נשאר בשמו. עכשיו זה סימן, זה סימן לכך שיש לך עכשיו משהו אחר ממה שהיה לך בהתחלה. כאשר כתבת על קרן של פרה, או כתבת במחובר, אז כשכתבת, היה הדבר חלק מהפרה, או חלק מהעץ, או העציץ נקוב, שרב הגוזר שם יכתוב, ברגע שכתמת את העלה, עכשיו הוא מת. עכשיו הוא מנותק מהדבר שעליו הוא גדל. וזה מעיד על כך שזה משהו שהוא שונה במהות ממה שהיה בהתחלה. ובדבר כזה יש בעיה של מחוסר קציצה. כלומר, הראשונים, אני חושב, ראשוני ספרד, כן, נסח את זה בצורה כזאת. פשט הסוגיה, ודאי לאור תחילת העמוד,
שלדעת רבנן אין שום דרישה לספר, וכל הבעיה במחובר זה אך ורק בעיה של וכתב ונתן, שלא יהיה מחוסר קציצה. זאת הבעיה היחידה. צריך שיהיה דבר שנכתב ספירת דברים באלמה, אבל על דבר שיכול להינתן. ולכן, הבעיה היחידה במחובר, זה בעיה שזה לא יכול להינתן כמו שזה נכתב. רבנו טעם, והראשונים שסוברים כמותו, כן, כבר בגאונים יש שורש לשיטה הזאת, הם לקחו את זה עד הסוף. ואמרו, עם כל מה שמעניין אותי, זה רק השאלה של המעבר, כן, מהכתיבה לנתינה, אז מלא, כל שינוי שיהיה בגט, משעת הכתיבה ועד הנתינה, אז יש פה בעיה של וכתב ונתן. ואז הפסול של מחובר מתרחב מאוד מאוד מאוד, כן, הפסול של מחובר בעצם בא ואומר שבכל מצב, אם זה תיקון קטן, אם זה, כן, נקישות או משהו, זה בסדר, אבל כל שינוי בעל משמעות, אז זה לא כי צריך שיהיה ספר, בגלל שספירת דברים באלמה, אבל עדיין מחוסר קציצה בעצם בא ואומר, כאשר יהיה שינוי שהוא שינוי מהותי, שינוי משמעותי, שינוי בשם של הדבר, משעת הכתיבה לשעת הנתינה, רק אז אני אומר שיש בדבר הזה בית. אז הפסול כן יהיה פסול של מחוסר קציצה. במובן הזה זה לא קשור לספר. אבל מצד שני, פסול מחוסר קציצה נתפס לשיטתם כמשהו הרבה יותר עקרוני ומהותי. זה לא רק איזשהו מעבר, איזה שלב נוסף שיקרה בקטע אחרי הכתיבה שלו, אלא שזה יהיה שם אחר, שזה יהיה מהות אחרת, שזה יהיה סיפור אחר, שזה לא יהיה הדבר שהוא הדבר שנכתב. אני אומר משהו בזהירות והסתייגות. אני אומר בהסתייגות ששיטת רבנו תם נשמעת יותר כרעיון של הפסק. שצריך שתהיה איזושהי רציפות. כלומר, עכשיו, אני לא לוקח את זה למקום קטנוני. זאת אומרת, הרי ברור שיכול להיות שהגט ייכתב בתאריך מסוים, בסוף יינתן גם אחרי הרבה זמן. אבל מבחינה מהותית, כן, תכף לנטילת ידיים ברכה, תכף לתלמיד חכם ברכה, כלומר צריך שלא יהיה שום דבר שמפסיק, שמפריע, אלא הוא צריך להיות דבר כזה שיכול להינתן מיד. כאילו אם יש עוד שלב שצריך לקרות בגט, לפני שהוא נמסר, אז השלב הזה בעצם אומר שיש פה איזה הפסק בין וכתב ונתן. צריך שתהיה הצמדה בין הכתיבה לבין הנתינה באופן כזה, שזה יכול להינתן מיד. וממילא לפי רבנו טעם, באמת, כל שלב שהוא, אפשר להכניס לפה גם את הרמב"ן, שכל זה כאשר מראש הוא חשב על הדבר הזה. אם הוא תכנן מראש, שהוא רוצה עוד לחתוך חלק מהגיליון, אז בעצם אני אומר, יש פה איזושהי הקטיעה, יש פה איזושהי דבר שמפסיק בין וכתב ונתן. זה לא יכול להיות ברצף אחד, וזאת בעיה. מאוד מאוד מובן לפי רבי אלעזר, לפי כל אחד משני ההסברים, כי בעצם שני המוקדים האלה הם בעצם הגט, ואני חייב שזה יהיה וכתב ונתן, כאיזשהו תהליך אחד רצוף, ולכן אולי קטיעה בדבר הזה היא פוגעת. לפי, כן, הראשונים שחולקים על רבנו טעם, אז באמת נשמע שזה לא שאלה של קטיעה והפסק, אלא זה נשמע בעיה שהגט צריך להיכתב, הספירת דברים צריכים להיכתב על דבר שהוא החפץ שאותו האישה תקבל. אז נכון, זה לא נדרש מספר, כן, כי ספר זה ספירת דברים. אבל בתוצאה זה מאוד דומה לספר. יש פה הגדרה בחפץ. החפץ הנכתב הוא החפץ הנמסר. וכאשר יש שינוי בזהות של החפץ, למה? כמו שראינו ברבנו קרסקס, בגלל שבהתחלה זה היה מחובר לבעל חיים, זה היה מחובר לקרקע, זה היה חלק מחיות יותר גדולה, ועכשיו פתאום הוא מת, פתאום הוא מנותק, אז זה משהו אחר מהדבר שנכתב. ובעצם אני חושב שחזרנו בגדול לדרשת הירושלמי, לדרשת הספר, אבל דרך המקום של מחוסר קציצה. אז זה כן, זה דרך הסברה של מחוסר קציצה, אבל מחוסר קציצה לא נתפס כבעיה כמו רבנו טעם, בעיה של הפסק, אלא בעיה בזהות של הדבר הנמסר, שהוא חייב להיות דבר כזה שגם יכול, הדבר הנכתב צריך שגם כן יוכל להימסר. וכמו שאמרנו, כן, בדעת, לפי הכיוון של הספרי, התוספתא הירושלמי, שבעצם רבנן מודים לדרישה של ספר, אלא שבעוד שלפי רבי יוסי הגלילי, גם דבר שהוא זז, אם הוא בעל חיים, אז זה בעיה. לפי רבנן,
אז רק במחובר. אבל המחובר הזה, כן, בהגדרה שלו, שכן, זה מפקיע את שם ספר, אנחנו אומרים, לפי אותם ראשונים שחלקים רבנו תם, בעצם זה כל דבר שיש בו, נוצר שינוי מהותי, שינוי, כן, בהגדרת, בשם הדבר, בשם החפץ, בין הכתיבה לבין המסירה, אז שם בעצם אומר, לא מה שנכתב הוא שנמסר, ויש שצריך וכתב ונתן, אז לכן זאת בעיה. כן. אם נעשה קצת אולי לשאול שאלה עקרונית, בעיקר על ההבחנה שניסית לעשות בהתחלה. לכאורה הרי כולם, לפי רבי אליעזר, דורשים שתהיה כתיבה, ושתהיה כתיבה לשמה, ושזה יהיה דבר שצריך להינתן, ושזה צריך להימסר. אולי בעצם אין הבדל בין הדעות השונות, אפילו בין חכמים ורבי יוסי הגלילי, או עכשיו בין הראשונים כאן, אין הבדל מה צריך לקרות במעבר בין האיש לאישה. כולם מסכימים צריך להיות משהו שקורית, וכולם מסכימים שצריך משהו שיינתן. גם העובדה שהאמירה של רבי אלעזר, על ידי מסיר הקרטי, משמע ששם נעשה תהליך הקריטה, הם לא יכולים לחלוק בדעתו בעניין הזה. ולהשאיר את המחלוקות רק לדברים יותר צדדיים של מה זה ספר, מה זה מחוסר קציצה. ושם אפשר להגיד את הסברות שעכשיו אמרת, אבל זה לא שיש ביניהם הבדל מהותי מה צריך להיות בין האיש והאישה, שצריך להיות ספר של כתב נשמע ושצריך לנתן לה ושצריך לקרות על ידי הנתינה. וזה אין מחלוקת. אז כלומר, אני אנסה כאילו לגמד יותר שזה מחלוקות צדדיות יותר רק במושג ספר ובמושג מחובר. זהו. טוב, אז קודם כל, לגמד מחלוקות או להעצים אותן, זה שאלה מאוד עקרונית וחשובה, שאלה מתודית חשובה. יש לי דוד חזונישני, בקול חזוניש, הוא בן כמעט 70, הוא לומד בקול חזוניש. אז שלחתי לו מאמרים שכתבתי, אז הוא הראה לי ממש בצורה סדרתית. לא, אתה עושה מזה מחלוקת כל כך רצינית, יכול להיות, שזה בסדר, אומרים אותו דבר, כזה הבדל קטן וכו'. שזה הבדל בין בריסקר לחזוניש, כן? חזוניש תמיד רוצה לצמצם ולגמד מחלוקות. והבריסקאים אוהבים להעצים מחלוקות. אז במובן הזה אני בריסקאי. כלומר, אני אוהב לחדד, אני אוהב למצוא את ההבדלים, את הנקודות של השונות ושל ה... בגלל שאני חושב שזה מבהיר את התמונה. כן, אבל השונות זה רק בהגדרות ספר... בסדר, אבל זה הכל. אז זה הכל. כלומר, להלכה ברור שצריך שגם ייכתב, נשמע, וגם עם הסר, ברור, כאילו מבחינת הדרישות, ודאי. אבל אני חושב שהשאלה אם ספירת דברים באלמה או ספר, זאת שאלה מאוד מאוד משמעותית במוקד של הגירושין. כלומר, האם בעצם מה שמגרש זה הדיבורים, זה המילים, זה ספירת הדברים, ולא אכפת לי מהספר ככלי, או שלא, הספר הוא המגרש. יהיה כתוב שם, ברור שיהיה כתוב שם את המילים הללו, פשוט. אבל הספר הוא הדבר המרכזי, ואני חושב שהמחלוקת, כן, אפשר היה לוותר על המחלוקת הזאת. הירושלמי לא חשב שזה מחלוקת בין רבי יוסי הגלילי לבין רבנן, אבל הסוגיה כן חשבה ככה. אני חושב שיש פה אמירה מאוד מאוד רצינית ומאוד עמוקה של הסוגיה, שבאה ומחלקת בין ספירת דברים לבין ספר. יש פה נקודה מאוד משמעותית. אני ניסיתי להסביר דרך זה את שתי הפרספקטיבות של שיטת רבי אלעזר, אבל נדמה לי שאני חושב שנפספס אם לא ניתן כבוד לניסוחים האלה של ספירת דברים לעומת ספר. האם אני מדבר על החפץ, על הכלי, על הגט, על הגט או על הדבר הכתוב בו? שבעיניי זה מחלוקת מאוד מאוד עקרונית, שכמו שאנחנו רואים גם בסוגיה, כן, יש לה השלכות, יש לה נפקמינות. כאילו, האם מבחינתך לא אכפת לך על מה זה יהיה כתוב? יש לי דרישה. אתה יכול להגיד גם אם זה רק ויכוח על הגדרת מחובר או על הגדרת ספר. אני חושב שזה יוצא מזה, זה ההשלכות של זה, זה הנפקמינות. אבל אני חושב שדווקא העמדה פה של הסוגיה של ספירת דברים לעומת ספר, אני חושב שזה משהו מאוד... בסוף יש הרבה נפקמינות שמשתלשלות מהדבר הזה. אבל נדמה לי שזה כן... שוב, אני אומר, כאילו הירושלמי לא חשב ככה. הירושלמי הצליח להבליע את כל המחלוקת בתוך הגדרת ספר. וניסינו להסביר איך שאפשר להגיד. השאלה מה ההגדרות של ספר מבחינתך. האם בעל חיים זה כן ספר או לא ספר? לכולן לא מחובר זה לא ספר, כי זה ודאי שזה לא חפץ. אפשר להגיד זה, וזה באמת מחלוקת שהיא לא דרמטית. מחלוקת בהגדרת ספר. אפשר גם בזה אולי למצוא איזה שורש או משהו. אני מניח שאפשר למצוא סברות
עמוקות גם בדבר הזה. אבל הם על אותו רצף. יש לנו הגדרה של ספר, מה זה ספר? טוב, בוא נדון מה בדיוק ההגדרה של ספר. אבל הסוגיה לא עושה את זה. הסוגיה בצורה מפורשת באה ומותחת אותם לשני כיוונים מנוגדים. בעיניי זה דרשות דרמטיות, ספירת דברים לעומת ספר זה דרמה, זה לא פחות מזה. ולכן אני חושב שכן, אני רוצה לתת לזה את המשקל הראוי, ולהגיד יש מחלוקת מאוד עקרונית בתפיסה של הגט, ושתי פרספקטיבות בשיטת רבי אלעזר, ונכון, בסופו של דבר המחלוקת הזאת היא משליכה על השאלות של מחובר, של הגדרת מחובר, של כן של בעל חיים וכולי, כל ההלכות שבעצם המשניות והסוגיות פה עוסקות בהן. טוב, הערה קטנה, בשולי הדברים, כשאתה מסתכל על הגמרא, אתה רואה שיש כאילו כותב לך על הציץ נקוף, הפלפול הזה בין הלשונים, למה דווקא כתוב הציץ נקוף ולא לא לא נקוף? אז במבט ראשון אתה יכול להגיד הציץ נקוף, זאת אומרת שהבבלי חולק על הירושלמי, לא מעניין אותי אז המחובר, ספר דפוקי מחובר, אלא אפילו הציץ נקוף שבכל המקומות עכשיו מחובר נותן לקחת את הציץ, כתב על אחר, אז נותן הציץ, אומרת הגמרא זה בסדר. מצד שני, עולה ממחשבה שהיה אומר השופט משה זילברג, תסתכל, אל תסתכל בספרו, קח את הדרגו של דמות, אל תסתכל על המתמטיקה שבדבר ותשווה טוב לגבי שביעית ושבת זה שם מחובר, אלא בוא תסתכל תכלס, המחובר הזה הוא לא באמת מחובר. הוא מחובר אולי לעניין הלכות שבת או הלכות שביעית. ורב הגוזר. זה הגדרות שונות. רב הגוזר. זה מה שלא, זה הגדרות שונות. ורב הגוזר. ולא, וזה מסכים עם כולם שקשר. וחרס, תבוא על חרס. על החרס. אבל אם תבוא על העלה. בסדר, אז כלומר שזה שזה עשית נקור, אז יש לזה משמעות. אז רב הגוזר כשכתבו על החרס. עכשיו, אם אני אכניס את זה לדעת רבנו קרסקה שדיברתי עליו, וככה קהילות יעקב מציע ליישב את רש"י, אז באמת אם אני מבין שההגדרה של, כן, של מחוסר קציצה זה שיש שינוי מהותי בין המעמד שלו לפני ואחרי והחיבור לדבר חי, אז זה מאוד משתלב יפה, זה מאוד מתאים. כלומר שזה לא כמו רבנו תם, זה לא סתם שאתה קוצץ חתיכת דף, זה ודאי שלא מחוסר קציצה. מחוסר קציצה זה דבר שיש בו חיים, הוא חי, הציץ נקוב, יש פה עלה שמתחיה, עכשיו כשאתה קוצץ את העלה, אז אם אלה זה כבר דבר אחר. רבנו קרסקס אומר את זה, כאילו זה לא שאני כמו שאומר את זה. כן, אז זה נראה לי מאוד מתיישב טוב, כאילו עם השיטה. עכשיו זה גם יישוב ברש"י, בסדר? כשרש"י מדבר פעם מחובר, זה לא בגלל שהבעיה היא בעיה של מחובר ולא מחוסר קציצה. הבעיה היא מחוסר קציצה, אבל מחוסר קציצה מוגדר בשאלה של האם השתנה שמו מלפני הקציצה לאחר הקציצה או לא.